יוצאת בהגרלה מטורפת, חבר'ה. קבלו את מספר הפריטים שישנם כאן. בנוסף לזה, חברים, אנחנו מחפשים מוכרת לחנות. אנחנו נשמח אם תשתפו את הסרטון הזה ותעבירו אותו הלאה למי שאתם חושבים שיתאים לעבוד כאן. ובנוסף לזה נעבור להגרלה. אז ההגרלה כוללת מקטרת מים עם מסנני הוניקומב, 3 מסנני הוניקומב. היא כוללת את הבבלר לפייסל ופייפ זכוכית מבית אייקלאב, חברים. כמו כן, החבילה כוללת את כל הבלנטים המגניבים האלה. יש לנו כאן בלנט ענק בטעם דבש, יש לנו ניירות בטעמים, בטעם קוקוס, בטעם ליצ'י, חברים. יש לנו ניירות שקופים, חבר'ה. והגריינדר מפלסטיק הכי טוב שקיים, גריינדר וולקן, החברים. בנוסף לכל זה, אתם מקבלים גם שטר קנייה בשווי של 200 שקלים בחנות. שווה לשתף, חבר'ה, שווה לשתף. אז שוב, אני חוזר, מה שצריך לעשות בשביל להיכנס להגרלה הוא לעשות לנו לייק בעמוד, לשתף את הפוסט הזה ולתייג בתגובות חברה או חבר שאתם חושבים שיתאימו לעבוד כאן, חברים. יום מעולה, חבר'ה.